אם יש דרך אפקטיבית לשנות את החיים שלך, אם יש דרך לשפר את החיים שלך, זה הצבת מטרות. הצבת מטרות זה כמו קסם, זה פשוט עובד. כשאתה מציב לעצמך מטרות ואתה רושם אותן בדף ועט או רושם בפלאפון, המוח שלך יודע איפה להתכוון ואיפה לשים את הפוקוס, את האנרגיה כדי להשיג את המטרה. לכן חשוב מאוד ללמוד להציב מטרות בחיים. בכל תחום בחיים אתה רוצה להציב מטרות. אתה רוצה מטרות בתחום של הכושר הגופני. אתה רוצה מטרות בתחום הכלכלי. אתה רוצה מטרות בתחום הזוגי. אתה רוצה להציב מטרות בתחום של ההתפתחות האישיות שלך. חשוב להבין שיש 5 מרכיבים להצבת מטרה. 1. תגדיר בדיוק מה אתה רוצה. 2. תבנה תוכנית אפקטיבית להשגת המטרה. 3. תפתח משמעת עצמית כדי להשיג את המטרה. 4. אתה חייב מיקוד, פוקוס, לייזר לכיוון המטרה ולהימנע מהסחות דעת כדי להשיג את המטרה שלך. אני רוצה להסביר לך שהצבת מטרות זה פשוט עובד ועובד כמו קסם, כי אתה עוזר למוח שלך ולתת מודע שלך להבין מה חשוב, וזה עוזר לך לקדם את החיים שלך. תציב לעצמך מטרות ואתה תראה כיצד החיים שלך משתנים ואתה מקבל חיים הרבה יותר טובים.